מה שאנחנו רואים כאן זו עבודה בתהליך. בעצם זה הול קלות', כלומר בד לבן שטיפרתי, ועכשיו אני הולכת לצבוע אותו כשהוא כבר מטופר בצבעי פרוסיון. מה שכן חשוב, הצבעים תופסים רק על בדים, על חומרים שהם מהטבע, מהצומח, וטיפרתי בכוונה בחוטים סינתטיים, כלומר חוטים לא הולכים להיצבע, ולכן השתמשתי פה למשל בחוטים כהים, כי פה הצבע יהיה יותר כהה, פה בחוטים יותר בהירים, ואנחנו, הרעיון הוא שהצבע של החוטים יישאר גם אחרי הצביעה. אנחנו נבדוק האם התיאוריה, כלומר התיאוריה עובדת, השאלה האם היא עובדת עד הסוף. האם החוטים לא יוחתמו ברמה מסוימת, האם עדיין נראה את הצבע המקורי שלהם לגמרי. מהניסיון שלי כן, אבל זה גם נורא תלוי בחוט. זהו, אז אני אראה את זה גם בתהליך וגם אחר כך.